שלום, שמי ליאור, ואני רוצה היום ללמד אתכם בסרטון זה כיצד ניתן לשפר את ביצועי המחשב, מה קורה כאשר המחשב איטי מדי, כבד מדי, לוקח לכל דבר המון זמן לעלות. אז אנחנו נלמד בסרטון זה 5 דרכים, 5 שיטות, כיצד ניתן בקלות לשפר את ביצועי המחשב, לנקות מה שמיותר, שיכולים מאוד לעזור לכם, וזה גם טוב לתחזוקה שוטפת. אז בואו נצא לדרך. אז קודם כל נתחיל עם אחת הבעיות הנפוצות במחשבים, בעיקר במחשבים ביתיים ומחשבים אישיים, וזה עניין האחסון. אז בואו נראה כיצד ניתן לטפל בקלות בנושא האחסון. לצורך זה אנחנו כמובן בווינדוס 10, אז כל מה שיש לנו לעשות זה לרשום כאן בחלון החיפוש את המילה אחסון ולהיכנס להגדרות אחסון. ברגע שניכנס כאן להגדרות אחסון, אנחנו נוכל לראות כאן את הגודל של הכונן שלנו, כונן סים, יש לכם כוננים נוספים, אז הוא יציג עוד כוננים. במקרה שלי הכונן הוא די פנוי, אני בסך הכל משתמש ב-72 ג'יגה מתוך 845, אבל במידה והכונן שלכם מלא, אז מה שאני מציע לכם לעשות בשלב הראשון זה ללכת לקבצים זמניים. כפי שאתם רואים כאן אצלי, כרגע הקבצים הזמניים תופסים 4 ג'יגה. אם לא עשיתם ניקוי של קבצים זמניים זמן רב, אז גודל התיקייה כאן יכולה להיות מאוד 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 גדולה, ולכן כדאי מאוד להיכנס לקבצים זמניים, פשוט ללחוץ על זה. כאן הוא יציג לכם את כל הקבצים הזמניים הקיימים, כמובן שכשמם כן הם קבצים שהמחשב לא צריך וניתן למחוק אותם, ולכן כדאי לעשות את זה לעתים תכופות. וברגע שהוא יסיים את הסריקה, כפי שאתם רואים כאן הוא סורק, אז הוא יציג לכם למעשה את כל הקבצים הזמניים, ניתן לו לסיים את הסריקה שלו. והנה כרגע הוא סיים, הציג לנו את כל הקבצים שהוא מצא, מחלק אותם גם לנושאים, Windows Update, סל המחזור, דאמפ, הורדות, זמן רישום, יש כאן רשימה ארוכה מאוד של קבצים שניתן למחוק, וכל מה שיש לכם לעשות זה פשוט לסמן V על כל הקבצים שאתם מעוניינים למחוק, וללחוץ על 10 קבצים. הוא ימחק ויפנה לכם שטח גדול. שימו לב שיש לכם כאן אפשרות לבחור, למשל אם אתם לא מעוניינים לבחור את סל המחזור, אז פשוט סמנו וי, שימו לב איך גם משתנה כאן המספר ברגע שאני בוחר סל מחזור, אז הוא מגדיל את הנתון. אתם לא חייבים למחוק הכל, אבל אתם יכולים כאן לעבור על הרשימה, והנה למשל ננקה הכל, אז אנחנו נתחיל מ-0, 176, אז הנה, ניקיתי כאן את כל ה-V, את כל הצ'קבוקס, סימונים, גם מכאן, ועכשיו ניתן לראות שאני נמצא למעשה על 166 מגה, הנה, נסיר גם תמונות ממוזרות, ועכשיו אנחנו עומדים על 0, וברגע שנבחר מה אנחנו מעוניינים למחוק, אז המספר כאן יגדל, ואז אנחנו נוכל ללחוץ על 10 קבצים, שימושי מאוד, ואין ספק שברגע שתפנו את שטח האחסון מקבצים זמניים, המחשב שלכם יהיה הרבה יותר מהיר. דבר נוסף שיכול מאוד לסייע לכם, וקשור גם הוא לכונן C, זה משהו שנקרא איחוי דיסק. אנחנו למעשה נכנסים לכונן שלנו, לכונן ה-C, ואנחנו גורמים לשיפור ביצועים של כונן הראשי שלנו, שכמובן גם משפיע באופן ישיר על שיפור המחשב. אז כיצד מבצעים איחוי? פשוט מאוד, הולכים אל הקבצים שלי, סייר הקבצים, מחשב
לוחצים על מחשב זה, הולכים על כונן C, כונן C, לוחצים קליק ימני, מאפיינים, ונכנסים אל הטאב שנקרא כלים. כאן, תחת כלים, יש לכם בחלק התחתון מיטוב ואיחוי הכונן. זו פעולה שלוקחת לו די הרבה זמן, וזה די ישבית את העבודה שלכם בזמן שהוא מאחה את הקבצים, ובכלל מומלץ לא לעבוד על המחשב בזמן הזה, אבל כשאתם במנוחה ונותנים למחשב לעבוד שאתם לא זקוקים לו, זה משהו שזה יכול לקחת בין 20 דקות לגם שעה, תלוי כל כמה זמן תעשו את זה, אבל בצעו איחוי הכונן, מיטוב ואיחוי הכונן, פשוט לחצו כאן על מטב והמחשב יתחיל לרוץ. כמובן שניתן להפסיק בכל שלב, אבל לא מומלץ. אם התחלתם לעשות מיטוב, כבר תסיימו עד הסוף. גם זה כלי נוסף שישפר לכם את ביצועים של המחשב באופן ניכר. טוב, עד עכשיו דיברנו על שיפור ביצועי המחשב באמצעות טיפול בכונן C, בכונן הראשי שלכם. כעת נעבור לדבר על הזיכרון. גם הזיכרון, ברגע שהוא לא נמצא במיטבו, אז הוא משפיע על ביצועי המחשב, ויש לכם אפשרות לבדוק את זה ולטפל בזה. אז מה עושים? פשוט מאוד. כאן, תחת חלון החיפוש, אנחנו רושמים מנהל המשימות. מנהל המשימות, הנה זה קופץ לי. ברגע שאני נכנס למנהל המשימות, אז יש לי כאן אפשרות להיכנס לטאב של ביצועים, זיכרון. אנחנו יכולים לראות שהזיכרון שלנו, זה מופיע לנו כאן, נמצא כרגע על 77%, כמובן מתוך 100. זה סביר, יכול להיות פחות, אבל בגדול זה הנתונים שאתם כמעט תמיד תראו, אבל אם אתם רואים כאן שהזיכרון מגיע למספר שהוא כבר 90% ומעלה, אין ספק בכלל שזה משפיע באופן ניכר על ביצוע המחשב, וצריך לטפל בזה כדי להוריד את הזיכרון. במקרה שלי, במחשב שלי, יש לי 4 ג'יגה זיכרון, זה מדובר כמובן בזיכרון רם, אז 4 ג'יגה זיכרון של 2.9 נמצאים בשימוש, סך הכל זה 74%. אז אם באמת הגעתם כאן למספר מאוד מאוד גבוה, זה יעט לכם את המחשב בצורה דרמטית. אם תראו כאן מספר של 85 ו-90, שלא לדבר על מעבר לזה. אז מה עושים במקרה שהזיכרון כאן נמצא באחוזים מאוד גבוהים? חוזרים אל הטאב כאן, שנקרא תהליכים, והנה גם כאן אפשר לראות את המספר 72%, וכאן פשוט תעברו על כל רשימת התהליכים שמופעלים כרגע, אם זה האפליקציות שפועלות ואם זה תהליכים שפועלים ברקע, ותראו מה באמת משפיע על הזיכרון שלכם. וברגע שאתם מזהים איזשהו אפליקציה, תוכנה שפועלת, והזיכרון שלה הוא מאוד מאוד חריג, כפי שאתם רואים, הרוב כאן זה מספרים קטנים, אנחנו כמובן מסתכלים על העמודה של הזיכרון, אז ברגע שזיהיתם משהו שהוא באמת באמת חריג, כל מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט לעמוד עליו, קליק ימני, וסיים משימה. ברגע שתסיימו משימה, אתם תראו כאן אוטומטית שהאחוזים של הזיכרון ירדו, וככה כשתגיעו למצב אופטימלי של 70%, אולי אפילו פחות מזה, אז זה ישפר לכם את מהירות המחשב, כלי מאוד מאוד שימושי ומאוד חשוב שתכירו אותו. שיטה נוספת שנלמד כעת כיצד לשפר את ביצועי המחשב, היא פשוט מאוד לטפל בכל האפליקציות שפועלות ברקע, שאנחנו לא זקוקים להן ואנחנו אפילו לא יודעים על קיומם. ברגע שיש לכם הרבה מאוד אפליקציות, זה מעט מאוד את המחשב, ויש לכם אפשרות לטפל בזה בצורה מאוד פשוטה. אז איך עושים את זה? פשוט מאוד, לוחצים כאן על התחל, כמובן בווינדוס 10, ולוחצים כאן על גלגל השיניים, הגדרות. ברגע שאני אכנס להגדרות,
אתם תלכו כאן אל פרטיות, וברגע שתיכנסו אל פרטיות, כל מה שאתם צריכים לעשות זה לרדת עם הגלגלת של העכבר למטה, עד משהו שנקרא אפליקציות ברקע. הנה, אלה האפליקציות ברקע. לא הרבה מכירים את הכלי הזה, אבל ברגע שתיכנסו לזה אתם תגלו שיש לכם כאן רשימה מאוד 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 גדולות של אפליקציות שפועלות ברקע. האפליקציות האלה מאיטות את המחשב באופן מאוד מאוד משמעותי, וכדאי מאוד לטפל בזה. שימו לב שאפשר גם כל אפליקציה שאתם מבטלים פשוט להחזיר בצורה מאוד מאוד קלה ופשוטה. אז אם אתם באמת רואים, פשוט ללחוץ כאן, הנה, כרגע הפכתי את זה ללא פעיל, ואם אני לוחץ שוב, אז אני הופך את זה לפעיל. יש לכם גם אפשרות כאן למעלה לבטל את כל האפליקציות שלא יפעלו ברקע. זה לא מומלץ, כי יש אפליקציות שכן כדאי שיפעלו, אבל כפי שאתם רואים, נראה במחשב של הבת שלי, אז יש לה הרבה מאוד משחקים והרבה מאוד אפליקציות שפועלות ברקע, שמאיטות לה את המחשב, אבל כרגע המחשב שלה בסדר, אז אני לא אכבה לה שום אפליקציה, אבל ברגע שנראה שיש כאן בעיה במהירות של המחשב, אני אקבל אותה. למשל, סוליטר, היא בכלל לא משחקת, היא בכלל לא מכירה את המשחק הזה, אז אפשר לכבות את סוליטר, פשוט להפוך את זה ללא פעיל. סתם דוגמה, כנ"ל בעשרות אפליקציות שקיימות כאן, שפועלות כל הזמן שהמחשב פועל, וחבל מאוד שהם יפעלו אם אתם לא עושים בהם שימוש. כלי מדהים שכדאי שתשתמשו בו כדי לשפר את ביצועי המחשב. והשיטה האחרונה שנלמד כיצד ניתן לשפר את ביצועי המחשב קשורה למעשה לתחזוקה השוטפת של Windows. אני כמובן מדבר על כך אם יש לכם Windows מקורי, ומייקרוסופט בעצמה מסייעת לכם לשיפור התחזוקה של המחשב. ברגע שהוא מתחזק, מוריד את העדכונים שיש לו כדי לעדכן, אז זה משהו שיכול מאוד לסייע לכם. ויש לנו אפשרות לבדוק את זה וגם לקבוע איך אנחנו רוצים לתחזק את המחשב שלנו. אז כל מה שצריך לעשות זה לרשום כאן בחלון החיפוש לוח בקרה. לוח הבקרה, וברגע שניכנס ללוח הבקרה, אנחנו ניכנס כאן מערכת אבטחה. ותחת מערכת אבטחה אנחנו ניכנס לסרוק את מצב המחשב שלך ופתור בעיות, וכאן תחת תחזוקה אתם יכולים לראות שיש לכם כאן תחזוקה אוטומטית. אז א', תוודאו שיש לכם כאן, באמת זה נמצא בתחזוקה אוטומטית, אפשר לראות את תאריך הפעולה האחרונה שבה נעשתה התחזוקה, ויש לכם כאן אפשרות להיכנס לשינוי הגדרות תחזוקה כדי לקבוע מתי אתם רוצים לבצע את התחזוקה האוטומטית. נחזור חזרה. ובכל מקרה, אם המחשב מאוד איטי, פשוט תעשו התחל תחזוקה. הנה אני אלחץ נשאר כאן על התחל תחזוקה, ותראו שזה משתנה כאן מהתחל תחזוקה להפסק תחזוקה, שתחזוקה מתבצעת. אפשר להפסיק את זה בכל רגע, אין לזה משמעות, כי אני בכל מקרה עושה תחזוקה אוטומטית מדי יום. מה שכן, יש לכם כאן אפשרות להיכנס לשנה הגדרות אבטחה ותחזוקה, וכאן ודאו שתחת הודעות ותחזוקה הכל מסומן, שהוא גם מבצע תחזוקה אוטומטית וגם מצב כונן וגם גיבוי Windows, היסטוריית קבצים, שטחי אחסון, הוא עושה הכל באופן אוטומטי, רק תוודאו שהכל מסומן ושאתם מפעילים את זה באופן יומי, וזה גם כן יסייע לכם בשיפור ביצועי המחשב. זה הכל, תודה שצפיתם בסרטון, אני מקווה שהוא יהיה לכם לעזר, תודה רבה, ביי ביי.